שרפות ענק בקליפורניה, שרפות שלא היו כמותם. באופן כללי בעצם השנה הזאת, תשע"ח, היו הרבה שרפות, גרמו הרבה נזקים, נזקים בנפש גם. אם כן, חיפשנו שרפות בקליפורניה, מעניין בקליפורניה פעם אחת, בקליפורניה פעם אחת בתורה, והמעניין הוא מה שהיא עשה, אולי זה לימוד מוסרי, אולי קצת קשה, אולי לא כולם יקבלו את זה, אבל למעשה זה מה שהיא עושה. אם כן, מה שחיפשנו זה שריפות, זו מילה שריפות, קליפורניה, האמת שזה בקליפורניה, רואים את הבית, ושריפות קליפורניה, חשבנו לראות אולי איזה סיבה, משכב זכר, מוסקסואליזם. אחד מהעברות הקשות ביותר גם לגויים כמובן, של המצוות בנוח, ומה שמביא אחרון אף גדול בעולם, שזה אש, ויחד משכב שכר, הריות, לעלינו מה שקורה שם, והקליפה, כידוע של הצהבה, זאת היא המייללת, כן? ומשחק, בעצם המשחקים, זה שמביא לכל המצבים האלה, מצב של זנות שמופיע פה, ומעניין אפילו השנה הזאת, בצו שינה הנחית, בכל זאת, גם אצל גויים, מועיל תשובה. כמובן שצריך תשובה, לתקן את הדברים האלה, הומוסקסואליזם, הקוראה, וכן, נשואים, נקרא לזה נשואים של אותו מין, לא עלינו. זה הכל מביא דין קשה בעולם. המבול היה בגלל זה, כן, המבול בעולם. אז זו הייתה התורה, ואפילו בכל זאת, הדברים האלה עושים, מחבלים. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית ואקטואלית. אולי לא אהבו את זה, ועשו הפגלות נגד זה. בכל זאת, זו המציאות, יש תורה. התורה הייתה הבלופרינט, מה שנקרא התוכנה של הבריאה. וזה באמת טבלה שבנויה. דוקטור רוטנברג שבעצמו חזר בתשובה שעה את התופעה של הדיווגים, הוא עשה את התוכנה הזאת, לא פשוטה, ואוכלים משתמשים בה, והיא מראה, מלמדת. לימודים חשובים. כן, ניתן השם שנבין מה מקור הצרות, וזה מה שיביא לקבל את התשובה, שעולם יבחח לדעת שקורים פה דברים לא טבעיים, חום נורא באירופה, יש מחלה, להראות בתים, בלי סוף, שלא היה כמותם, חום שלה כמו תופעות כאלה. כנראה שמשמיים, קרוב לוודאי שדברים כאלה שקורים, זה צריך לעורר, לעורר בתשובה. כן, ניתן השם באמת שנעשה תשובה שלמה לקראת אלו, זה הזמן לשובה, בדיוק הזמן המתאים, הזמן שרואים בפירוש דברים על-טבעיים בצורה בולטת ביותר. וניתן השם באמת שנבין את המצב, שזה יהיה מסר לבני ישראל, כן, לישראל, ונעשה תשובה, ונראה את כל העולם כולו לתשובה. נו, טראמפ, ברוך השם, מבין, הוא צריך לבטל אותם חוקים נוראים של אובמה, ופוגעים בצניעות, בטהרה, בקדושה. כן, ניתן השם שבאמת נזכה לתיקונים האלה, ועם התיקונים האלה, בשנה הזאת, בתשע"ח, שנה שמסוגלת לביאת משיח וגאולה, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו.